אהלן, אני עמית, מנהלת מכורי נינג'ה. אני היום בסרטון שהרבה ביקשו ממני כבר הרבה זמן להכין, על ה-Airfryer Max, ה-Airfryer הגדול. זה דגם 163. בואו אני טיפה אסביר לכם מה יש במכשיר, שתוכלו לדעת. אז מבחינת התוכניות יש לו את ה-Max Crisp, שזה קריספיות גדולה יותר, שמישהו שרוצה לעשות דברים מאוד קריספיים. את ה-Airfry, שזה טיגון באוויר חם. רוסט, שזה צליה, שהוא מתאים לעופות, שצריך שזה מבחוץ יהיה קריספי, ומבפנים זה יהיה עסיסי. יש את הבייק, שהוא מתאים לכאלה שרוצים לעפות. יש את הריהיט, שזה חימום מחדש, דברים שרוצים לחמם, נגיד עופות שהיו במקרר, או צ'יפס ששמו במקרר, אז מאוד מתאים. ויש את הייבוש, לכל מי שרוצה לייבש פירות, פירות, ירקות, בשר, דברים שרוצים שהם יהיו הרבה זמן על טמפרטורה נמוכה. עכשיו ככה, המכשיר אנחנו בשביל לפתוח אותו לוחצים על על הכפתור של הפתיחה, ואנחנו בוחרים את התוכנית שאנחנו רוצים. נגיד אני רוצה הבק, אני פה רואה את הטמפרטורה, אני יכולה לשנות את הטמפרטורה עם שני הכפתורים האלה, למטה ולמעלה, אני מעלה ומורידה לפי הטמפרטורה שאני רוצה. ועכשיו, מבחינת הזמן, אם אני כמה זמן אני רוצה, למטה ולמעלה, וברגע שהחלטתי, אני עושה סטארט, הוא מתחיל לחמם את המכשיר ולעבוד. אני רוצה להפסיק, לוחצים פה. אוקיי? זה בעצם האפשרות של ההפעלה, ככה אותו דבר עם שאר התוכניות. עכשיו, המכשיר יש לו, אני ארים ואני אראה לכם, יש לו את הסיר הזה שהוא מאוד עמוק, ולמטה יש לנו את הצלחת השכמה, שאני שנייה אמשוך אותה, מושכים אותה, ועליה בעצם עושים, אפשר לעשות את הדברים. למה היא טוב? למה טוב להשתמש בעצם ב... בצלחת הזאת? הרי המכשיר הזה עובד על אוויר חם. בשביל שהמכשיר יעבוד טוב, האוויר חייב לעבור גם מלמעלה וגם מלמטה. זאת אומרת, אם אתם לא תשימו ותשימו ישירות בתוך הסיר את הדברים, הדברים יעפו רק מלמעלה. אם אתם רוצים שהם גם יעפו מלמטה, אתם חייבים להשתמש בצלחת השכמה הזאת. היא פה בשביל זה. זאת אומרת, המכשיר יעבוד פחות טוב אם הוא יהיה בלעדיו. כל זה אפשר לשטוף תחת הכיור, אין בעיה, אתם רואים? כאילו אין פה שום דבר שיכול להרס. וזהו, זה המכשיר, הוא באמת קטן, הוא מאוד פשוט, אבל אפשר להכין בו באמת המון דברים, אפשר לייבש דברים, אפשר להכין צ'יפס, שניצלים, עופות, קציצות, לעפות בהם עוגות, פשטידות. כמובן שזה לא בכמות מאוד מאוד גדולה, אבל היא מתאימה למי שבאמת לא צריך לעשות הרבה, לזוגות, למשפחות קטנות, כאלה שבאמת צריכים את זה בתוספת, כאלה שיש להם עוד מכשיר נוסף. זה יכול להיות פתרון מאוד מאוד נחמד, וגם אולי יקר יחסית למכשירים האחרים, והוא נותן את האופציות שנינג'ה נותנים. אז תודה לכם, ואתם מוזמנים לעקוב אחריי, אחרי אמא מכינה, גם פה ביוטיוב, באינסטגרם, בפייסבוק, בטיק טוק. אני מעלה המון סרטונים של הסברים, של מתכונים. נתראה.